ובכן, אני חוזר למאמר של הרב, לשיעור של הרב ליתר דיוק, דרך שיתוף מסך. וזה. מלכה נראית קפואה, שמה בתמונה, לא יודע מה קורה לה. שומעת אותי עכשיו? שמעתי את הרב, הרב שומע אותי? אני שומע אותך, אבל זה מוזר, כי את במיוט. ועכשיו היא נעלמה. טוב. הנה חוזרת. אני לא זוכר בדיוק איפה עצרנו בקריאה של של השיעור בפעם הקודמת, מישהו זוכר? מוזר מאוד מה שאני... טוב, לא משנה, אנחנו נתחיל מהשאלה שנשאלה על ידי אחד המשתתפים בשיעור ששואל. זה בשורה 15 כאן. מדוע יצחק מדגיש דווקא את בנות כנען כאשר הוא מדבר עם יעקב? אני מודה שאני לא מבין את השאלה. אמנם מניטו עונה עם הרבה סבלנות כדרכו בקודש, אבל עצם העובדה שמניטו עונה, זה לא אומר שהשאלה באמת מובנת. מה היית מצפה, שהוא ידגיש את בנות פולין? או בנות ספרד? הוא חי במקום מסוים, באזור מסוים של העולם. ואנחנו צריכים לדעת שבאותו האזור של העולם ישנה קבוצת משפחות האדמה, כפי שהן נקראות בפרשת נוח, שיש שם כולל שמייצג את אותן שבעת עמים, לפעמים 10, לפעמים 13, שהם נקראים באופן שוב כללי כנען, אף על פי שכנען עצמו הוא אחד מהם, אבל דומיננטי. אז לכן מדגיש יצחק את אותן הזהויות שהן קרובות מעשית, מציאותית, ושעובדה שכאשר למדנו את זה ארוכות, עשיו בחר לו דווקא שתי נשים, מתוך שתיים מהזהויות האלו, אחיו ואחותי. אז אני בעצמי, כשאני לעצמי, אני לא מבין איך השאלה הזאת נשאלת. יכול לשאול שלכאורה אין התייחסות לבנות ישמעאל. האם הן נחשבות כבנות כנען? הן לא נחשבות כבנות כנען,
אבל ככל הנראה, מבחינתו של יצחק, הן גם לא מהוות בחירה אפשרית. ואז השואל מרחיב את שאלתו, האם האיסור הוא לא כללי יותר? תשובה. החברה הכנענית תפסה מקום מרכזי בתולדות האנושות באז, עד כדי כך שהתורה מכנה חלק מארץ ישראל בשם ארץ כנען. זה נושא, אומר הרב, שצריך ללמוד אותו בפני עצמו. להרחבת העניין של ללמוד את הנושא הזה בפני עצמו, ראה סוד מדרש התולדות, חלק ב', עמוד 195. כנען הוא אחד מהבנים של חם, בנו של נוח. למדנו פעם שהוא הילד שלו היה צריך להיוולד. לו היה אביו, חם, שומע בקול אביו נוח, ולו היה משמש את מיטתו במהלך המבול, מבחינת כבד את אביך. כנען השתלט בכוח על הארץ שהייתה של בני עבר, והם יצאו אז לגלות, כפי שמדגיש זאת רש"י, בפירושו לפסוק, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה, והכנעני אז בארץ. היה הולך וכובש את ארץ ישראל מזרעו של שם, שבחלקו של שם נפלה כשחילק נוח את הארץ ללבניו, שנאמר, ומלכי צדק מלך שלם. זה פירושו של רש"י. במובן זה, כנען הוא הסמל לאי מוסריות, גם בגלל הדרך שבה הוא נולד, וגם בגלל מעשיו הוא. לכן יצחק ורבקה אינם יכולים לראות את יעקב מתחתן עם בנות המקום. אני לא יודע מאיפה צצה המילה הסמל כאן, שמניטו היה מאוד מסתייג מלהשתמש בו. אבל נאשר את זה ככה בינתיים. אולי אני אדבר עם חיים רוטנברג כדי לשאול אותו אם יש לו מקור שבו אולי מניטו בכל זאת ישתמש כאן במילה הזאת. אנחנו רואים אותו קושי אצל כל אחד מהאבות. עם מי אפשר לחתן את הבן כדי שבסופו של דבר ישראל, הזהות הנקראת ישראל בתורה, שאותה הזהות תוכל להופיע. הסביבה שבה חיו לא הייתה מאופיינת בהתנהגות מוסרית, ולכן לא ניתן היה לחתן אותו עם בנות המקום. אולם לא היו גם חסרות בעיות בענף השני של משפחת תרח, משפחת נחור, שדווקא היא שנשארה אחורה, שמה בצפון. לכן יצחק צריך לברך את יעקב, ואל שדי יברך אותך, ויפרך וירבך, והיית לקהל עמים. אי אפשר לשלוח אותו לפדן ארם, בלי להעניק לו ברכה מיוחדת. אותה ברכה המתבטאת כאן, דרך המילים, קהל עמים. אז זאת הפסקה האחרונה בקטע הזה שאנחנו נמצאים בו, ואולי נצליח, זה לא ארוך מאוד, לא לגמרי שני עמודים, אולי נצליח לסיים את זה היום ולהמשיך לקראת מפגש הרואים בהמשך של הסיפור. יצחק משתמש בברכה זו בשם אל שדי כדי לברך את יעקב, וחשוב להבין את משמעות שם מיוחד זה. בלשון המקובלים,
אל שדי הוא השם של הספירה יסוד, של מידת היסוד. ומידה זו קשורה לפוריות. אם כן, יצחק מברך את בנו יעקב ברכה ראשונה, כדי שהוא יזכה להבטחה האלוקית, אותה הבטחה שניתנה לאברהם אבינו, ולאחר מכן ליצחק עצמו, ושנית, כדי שהוא יהיה פורה, כדי שהוא ימצא אצל לבן את זיווגו, לא רק כיעקב, אלא כישראל, גם אם טרם זכה בשם הזה. יש עוד ביטוי חשוב הקשור לספירת היסוד, אדון התולדות, שאנחנו מוצאים אותו ביטוי בתפילת שחרית של שבת ומועדים. היסוד הוא המוליד את החיים בעולם. דרך אגב, אף על פי שזה לא הנושא שלנו כעת, נצטרך פעם להגיע, להיזקק לעניין הזה, זה גם קשור למה שאנחנו אומרים, לתקן עולם במלכות שדי דווקא. ישנם מספר שמות של הקדוש ברוך הוא, הנקראים בהלכה שמות שלא נמחקים. בתלמוד מופיעים שבע שמות כאלו, כי התלמוד לא מחשב כביכול, תשימו את זה במרכאות, את הכפילויות. כגון השם צבאות אלוקים צבאות. שדי ואל שדי הוא אחד מהשמות האלו שהם לא נמחקים. שלא נמחקים, זאת אומרת שאסור למחוק. ואסור למחוק, זה כולל גם איסור זלזול. וזאת אומרת שיש, אם יש איזשהו מסמך שבו רשום אחד השמות האלו, ואי אפשר להמשיך להשתמש מסיבה כלשהי באותו המסמך, כמו חומש, כמו סידור, כמו תנ"ך וכו', אז אותו הטקסט חייב גניזה. יש עוד הרבה הלכות, לא שיעור על הנושא הזה, אבל אני חייב לציין את הדבר כדי שנבין במה מדובר. ולכן נשאלת השאלה, למה מבין כל השמות האפשריים, הביטוי שהמסורת משתמשת בו כדי לבטא את עצם קיומו של הפרויקט של ריבונו של עולם בבורו את העולם, תיקון עולם במלכות שדי. הרב התחיל להסביר כאן למה יצחק משתמש בשם הזה כדי לברך את יעקב. ושוב אנחנו לומדים באותן המקורות, שכפי שלכל אחד מהאבות יש לו מידה מיוחדת, אברהם מידת החסד, יצחק מידת הדין או הגבורה, יעקב תפארת, משה נצח, אהרון הוד, המידה יסוד היא שייכת לשני אישים המופיעים בתורה, והשם קשורים לנושא הזה של מקום הפוריות, שם יוסף ופנחס. ובהמשך לכך, גם אליהו הנביא, שנקרא מבחינה זו מלאך הברית. ואז כמובן יש מישהו שצריך להתערב ולשאול שאלת ביניים,
מה משמעות התוספת והייתה לקהל עמים בברכתו של יצחק ויעקב? שוב שאלה שאני לא מבין אותה. על מה מדבר הרב הפסקה הקודמת? נחזור. לכן יצחק צריך לברך את יעקב, ואל שדי יברך אותך ויפרך וירבך והיית לקהל עמים. אי אפשר לשלוח אותו לפדן ארם בלי להעניק לו ברכה מיוחדת. יצחק משתמש בברכה זו בשם אל שדי כדי לברך את יעקב, וחשוב להבין את משמעות שם מיוחד זה. בלשון המקובלים, השם אל שדי הוא השם של מידת היסוד, ומידה זו קשורה לפוריות. אם כן, יצחק מברך את בנו יעקב ברכה ראשונה, כדי שהוא יזכה להבטחה אלוקית, אותה הבטחה שניתנה לאברהם אבינו, ולאחר מכן ליצחק עצמו, ושנית, כדי שהוא יהיה פורה, כדי שהוא ימצא אצל לבן את זיווגו, ולא רק כיעקב, אלא כישראל. על מה מדבר מניטו בכל הפסקה הזאת? דווקא לברר את המושג הזה של קהל עמים. במיוחד כשהוא מזכיר את ההבטחה האלוקית לאברהם. לא במילים אלו. מה המילה שהתורה משתמשת בה עם אברהם? גוי, גוי גדול. גוי גדול. תשובה. אבל אז יש שאלה לגבי הברכות בשחרית. ברוך שלא עשה אני גוי. הרי יש ברכה להיות גוי. אז למה מברך ככה? ולא סתם גוי, יש ברכה להיות גוי גדול. כן. והמוזר בדבר הזה, שהגוי היחיד זה ישראל. גוי אחד בארץ. כן? יש לחבר טוב כאן בהרצליה, שעלה ארצה כמעט באותה תקופה שאני שעליתי אני בשנת 82. וכשהוא הלך להיפרד מרבו, שהיה רב חרדי בצרפת, והוא הודיע לו שהוא עולה לארץ, אותו רב נכנס בטרנסה. מה? אתה הולך לארץ ישראל? אתה יודע מה כתוב בתורה? אתה תהיה שם גוי גדול. זאת לא הייתה בדיחה. כמה שזה מצחיק, כמה שזה יכול להישמע מצחיק. מניטו מזכיר קודם כל את תרגומו של אונקולוס. אונקולוס מתרגם את הביטוי קהל עמים כך, לכנשת שבטים. מי הם אותם העמים הנרמזים בברכה זו? שבטי ישראל. שבטי ישראל, שכל אחד מהשבטים האלו מיועד להיות כל שבט במידתו הוא, בזהותו הוא, ישראל שלם בפני עצמו. יכולה להיות תחרות מסוימת בין השבטים, בזכייה באותו השם, ישראל. מכך אנחנו יכולים גם להבין את חשיבות המצווה שמובאת שלושה פעמים בתורה,
שהיא מצוות הראייה במועדים. שזו מצווה שבה השבטים שמשך השנה חיים, גרים, פועלים, מתפקדים, כל אחד בתחומו הוא, כל אחד בחלק זה או אחר של ארץ ישראל, של חלקו בארץ ישראל, ואין כל כך קשר ביניהם. וכדי למנוע את סכנת הניתוק, ואנחנו יודעים עד כמה אותה סכנת הניתוק היא סכנה מציאותית, השלושה פעמים בשנה היו צריכים להיראות בבית המקדש, להיפגש בבית המקדש, כדי להיראות ולהיפגש פנים אל פנים. וזה גם קשור למה שנאמר אחרי העניין של עקדת יצחק בהר המוריה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. כפי שאנחנו לומדים בתחילת מסכת חגיגה, שהמצווה הזאת זה לראות ולהיראות. יוצא שפירוש המילה עמים בפסוק הוא 12 השבטים. פירוש זה עולה גם מהמופע השני של ביטוי זה בפסוק הנאמר הפעם על ידי יעקב עצמו, כאשר הוא מדבר עם יוסף לפני מותו, ויאמר אליי, הנני מפרך והרביתיך ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך אחוזת עולם. שבפעם השנייה הזאת זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו שמברך את יעקב, ומשתמש באותו הביטוי שאמר יצחק, ואל שדי יברך אותך. הגמרא דנה במשמעות האמירה ונתתיך לקהל עמים, והיא שואלת את השאלה הבאה. ורבי יהודה ורבי שמעון, ובמסכת הוריות, שבט אחד דאקרי קהל מנהלהו, אמרי דכתיב, ויעמוד יהושפט בקהל יהודה וירושלים. אמנם זו ארמית, אבל אני מניח שזו ארמית קלה, ושאתם לא כל כך זקוקים לתרגום לשפה אחרת, אפילו לא לעברית. וזאת אומרת, אבל בכל זאת קצת פירוש, שאם הביטוי קהל עמים, שבביטוי קהל עמים, עמים מייצג את השבטים, קהל מייצג את כלל השבטים. לכן נשאלת השאלה, האם שבט אחד יכול, כשהוא לעצמו, להיקרא קהל, או ליתר דיוק בסגנון של הגמרא, מניין אנחנו לומדים שגם שבט אחד יכול להיקרא קהל? והתשובה דכתיב, ויעמוד יהושפט בקהל יהודה, וירושלים. פסוק שבו שבט אחד, יהודה, נקרא בשם קהל. יוצא משאלת הגמרא, שכל שבט בישראל יכול להיות לבד עם. ראובן יכול להיות ישראל בסגנון ראובן. שמעון אומנם יכול להיות ישראל, אולם בסגנון שמעון. למה, אני לא הבנתי כאן, למה צריך כאן להיות אומנם, לא יודע. וסגנון זה, הסגנון של הזהות של כל שבט ושבט, שונה מסגנונו של השבט הקרוב. שמעון הוא שמעון וראובן הוא ראובן, ושמעון הוא לא ראובן, ראובן הוא לא שמעון.
כל אחד יש לו סגנון ישראלי משלו. אנחנו לומדים במיוחד מהסיפור של יציאת מצרים, שלמעשה זה ביציאת מצרים שישראל הופך להיות עם. ואז אנחנו היינו יכולים לחשוב, הייתה יכולה להיות אצלנו טעות כזאת, שאותה הטעות חוזרת לפרק, על הפרק בזמננו, שכאשר ישראל יהפוך להיות עם, צריך למחוק את ההבדלים השבטיים, מה שבימינו אנחנו קוראים העדות. והרבה שואלים את השאלה, האם לא הגיע הזמן לאחד את כל העניין הזה, לעשות נוסח אחיד של התפילה, ולאחד את כל המנהגים וכו'. זה ייקח זמן, אבל הוא אמנם, ייתכן מאוד שיבוא יום שככה זה יהיה. אבל בינתיים חשוב מאוד לשמר דווקא את המאפיינים הזהותיים האלו, השייכים לזהות הישראלית, שכרגע נמצאת בשלב של בנייה מחדש. בסיפור של עם בין 3,500 שנה, 50 ו-70 שנה זה כלום. לא, אבל יש מי שמייצר על בסיס זה מחלוקות, והולכים דווקא על המפריד ולא על המשותף. זה לא נכון. אז אנחנו מגיעים למלחמת אחים. מה עשינו? אני חולק על ההגדרה הזאת. כמובן שיש להם כאלו שרוצים לעשות שימוש בכל דבר אפשרי לרעה. אבל אני לא עוסק עכשיו בסוציולוגיה. דרך אגב, מניטו היה מסביר, אם לעשות קצת סוציולוגיה ישראלית, שכשאשכנזי וספרדי נמצאים איכשהו באימות כלשהו, זה לא הספרדי והאשכנזי, זה המרוקאי והפולני, או האלג'רי וההונגרי. זה הבחינה הגויית שבאה איתנו מהגלות, שלומדים לחיות ביחד. וזאת אומרת שמעבר לו ודרך איחוד מחודש של עם ישראל, אנחנו גם עסוקים ולאחד את הזהות האנושית כולה. וכנראה שזה מתאפשר רק במוניציפליות הישראלית. בכל מקום אחר בעולם זה הופך להיות שפיכות דמים. יש 12 אופנים להיות ישראל. אם יהיה צורך בכך, אני אוכל להרחיב את הנושא הזה, דווקא מבחינת החשיבות על שמירת הנוסחים והמנהגים המיוחדים, במיוחד בתפילה. לכן אנחנו פוגשים ביטוי נוסף, קהל גויים. ויאמר לו אלוהים, אני אל שדי פרה ורווה, גוי וקהל גויים יהיה ממכה ומלאכים מחלציך יצאו. חז"ל מסבירים, וכך מובא בפירושו של רש"י על אתר, שמשמעות המילה גוי בפסוק היא בנימין, ומשמעות המילה גויים היא אפרים ומנשה. כלל ישראל הוא גוי אחד. וכפי שאומר הזוהר, גוי אחד בארץ דווקא.
הוא כלל אחד, אבל כלל זה מורכב מעמים שונים. אותם עמים שונים הם השלטים. אפשר היום לציין את האנלוגיה של הקהילות. כל קהילה היא צורה מסוימת להיות ישראל. ובאופן תיאורטי, לפחות באופן תיאורטי, כל קהילה יכולה לבד להיות ישראל. ואכן, בזמן הגלות, כל קהילה הכירה בעצמה כישראל. אמנם שמעו שישנם יהודים במקומות אחרים בעולם. אבל זה היה כמעט מיתולוגי. אגדי. שם מאחורי הסמבטיות. במובן זה, כלל ישראל הוא מיקרוקוסמוס של האנושות כולה. עולם קטן, מיקרוקוסמוס. הוא מורכב מהשבטים, והוא צריך להיות אחד. הווה אומר שיש בו בעצם הריבוי שבו, ממד אוניברסלי, צורות שונות להיות אדם, צורות שונות להיות ישראל. האתגר הוא האחדות. איך להיות אחד מבלי להעלים את השונות. להיות אחד מבלי להיות אחיד. להיות אחד באמת. לכן יעקב זקוק להמשך הברכה שיצחק רוצה לתת לו, הברכה על הארץ, ויתן לך את ברכת אברהם לך ולזרעך איתך, לרשתך את ארץ מגוריך שנתן אלוהים לאברהם. כי רק בארץ אפשר להיות גוי אחד. כי רק בארץ קודם כל אפשר שייפגשו כולם. אמנם זה נכון שבמשך הגלות, בנסיבות הגירושים השונים, אז קהילה מסוימת נעקרה ממקומה ועזבה ועברה למקום אחר, ששם היא נפגשה עם אותה קהילה יהודית שהייתה שם. דוגמה כמעט אישית. יש חלק מהמשפחה שלי שגורשה מפרובנס בצרפת במאה ה-13, בתחילת המאה ה-14, על ידי מלך צרפת, שנקרא, אני חושב שגם בעברית קוראים לו פיליפ היפה, פיליפ לבל, לדוברי צרפתית אשר איתנו. ואז אותו חלק של המשפחה, יחד עם כל הקהילה של יהודי פרובנס, עזבו את צרפת לכיוון מזרח והשתקעו בבוהמיה, מה שהפך פעם להיות צ'כיה. שמעתם על האלטנוי שולד של פראג? כן. אז קצת סוציו-היסטוריה. מה פירוש אלטנוי שול? שול זה בית ספר, אלטנוי זה ישן חדש. ביהודית שול זה בית כנסת. בית כנסת, או זה יותר מתייחס לחדר אבל. לחדר, לא, זה לא היו אומרים שול על החדר, על החדר היו אומרים חדר. אבל כשהיו אומרים שהולכים לבית הכנסת, אז אומרים השול. נכון. זה נכון שהשול היה גם בית מדרש וגם בית כנסת ב- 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 ביחד. אבל זה לא כל כך השאלה על שול, השאלה היא יותר על אלטנוי. זה מילולית, בית כנסת, או אם תרצה בית מדרש, חדש ישן. למה חדש? כי הוא חדש. למה ישן? כי הוא בא מפרובנס.
כן. זה גם נכון, ודרך כלל, אתם יודעים איך תורגם אלטנוי לעברית? תל אביב. כי תל זו מילה בארכיאולוגיה שמייצג חורבן של עיר, ואביב זה אביב, וחורבן ואביב זה אלטנוי מהבחינה הזאת. מי שתרגם את, את ספרו של הרצל אלטנוילנד, התרגום שלו זה היה תל אביב. ועל הבסיס הזה, תל אביב את השם שלה. אבל זה לא מדויק. האגדה המשפחתית מספרת שכאשר היהודים עזבו את מקומם, כל משפחה ומשפחה לקחה איתה אבן אחת מבית הכנסת. אבל ידוע שאסור לכתחילה להרוס בית כנסת. אלא אם כן, זה על תנאי לבנות מחדש. ואיך אומרים על תנאי באשכנזית, במבטא האשכנזית? על תנוי. זה לא על תנאי, זה על תנאי. הבנתם את זה? וכל המשפחות, וכל המשפחות שהשתתפו במבצע הזה, בנוסף לשם הכולל של משפחה זו או משפחה אחרת, קיבלו כינוי מיוחד, אלטשולר. אלטשולר, האנשים של בית הכנסת הישן. טוב, סוגר סוגריים על העניין, אבל תזכרו את זה, זה מעניין. בחוץ לארץ, אני בשורה 16, אנחנו קהילות, רק קהילות. אין צורך באחדות, כי כל קהילה עומדת בפני עצמה. קהילה זה לא כלל ישראל. אבל כל קהילה וקהילה בחוץ לארץ ראתה את עצמה כאחראית על המשכיותה של זהות ישראל. היא לא הייתה רק מייצגת, היא הייתה ישראל. גם אם יש בה המון יהודים, מה שהופך את ישראל לכלל הוא ארץ ישראל. ודרך אגב, זה נכון קודם כל הלכתית. זה מופיע בצורה מפורשת אצל הרמב״ם בספר המצוות, במצוות קידוש החודש, או ברכת החודש, ששני הכינויים האלו כוללים. וזה שייך לאותה הלכה שרק בית דין הגדול בארץ ישראל בירושלים מוסמך כדי לקבוע ראשי חודשים ועיבור השנה. ולכן הלוח שנה שלנו הוא תעתיק של המחזור האחרון של 19 שנה שמלפני הגלות. ומאז אנחנו מעתיקים בתקופות של 19 שנה את אותו המחזור בדיוק כמו שהוא, כי אין לנו היום אפשרות של קביעת ראש חודש על פי עדים, כי אין לנו גם סנהדרין גדולה בירושלים. והרמב״ם אומר, יש שם בספר המצוות, שאילו היינו מדמיינים לעצמנו
שלא יהיו בארץ ישראל, אלא רק 10 יהודים. ואומר שמה, חלילה לאל מעשות זאת. אותם 10 יהודים הם כלל ישראל, וכל התפוצות וכל היהודים שהם כמותית הרבה יותר בחוץ לארץ, הם מהווים רק אוסף של פרטים, של בודדים. המושג של כלל שייך לארץ ישראל. לכן הוא אומר שמה, לא תתגודדו, שלא תעשו גדודים גדודים וכו'. כן, אבל ההלכה הזאת, אם אתה מצטט אותה, היא ספציפית. מבחינת הפשט זה ידוע, זה לא תעשה כוחה וכו', על מת ודברים האלה. הדרש הוא ש בבית כנסת מסוים, אין להתפלל בו זמנית נוסחים שונים. זאת אומרת, לא תתגודדו, זה לא בא לומר שאסור שבית כנסת אחד יתפלל בסגנון מרוקאי, והשני בסגנון אלג'ריאי, והשלישי בסגנון טוניסאי. וכשאני אומר את זה ככה, אני מדבר בצורה מאוד מאוד כללית, כי הסגנונות האלו הם לא כל כך בהבדלי ארצות, הם בהבדלי ערים. כן, הנוסח של קונסטנטין, הנוסח של אלג'יר והנוסח של אורן, זה לא אותו נוסח. לא לדבר על מקנס וקזבלנקה וטנג'יר, טוב, לא משנה. אבל מה שזה בא לומר, זה שלא נהיה יושבים בבית הכנסת על אותו ספסל, וכאשר אני אומר סגנון אחד, השכן שלי יאמר סגנון אחר. אני יכול לתרגם את זה במילה יוונית, שאני חושב, נדמה לי שגם בעברית מכירים אותה, קקופוניה. אתם יודעים מה זה קקופוניה? כן, אבל יש הלכות אחרות שמחייבות מישהו. אם אני בא לבית כנסת תימני, יכול להיות שכאורח פעם אחת, אז נותנים לי נגיד לעלות לתורה בנוסח שלי. אבל אם זה בית כנסת שאני בא אליו באופן קבוע, אני חייב ללמוד את הנוסח התימני, אני לא יכול להיות שם אשכנזי פתאום. זה משהו אחר. אז יש הנחות שמטפלות בזה, אז בוודאי שלא יושב שני אנשים וכל אחד בנוסח שלו. לא, ודאי, אבל זה הפשט של הדרש הזה שלא תתגודדו. למשל, בית הכנסת הקבוע שלי בהרצליה, יש לו שניים, אבל העיקרי, זאת אומרת, יש לו נוסח אשכנזי טהור. והכלל הוא שמי שעובר בפני הקהל כשליח ציבור, מתפלל בסגנון, בנוסח האשכנזי. ולכן, למשל, בקדיש ובקדושה, בקדושת מוסף, אומרים נריצך ונקדישך, ולא נריצך ונקדישך, ולא כתר ייתנו לך. כן? יחד עם זאת, אם אני בירצייט אומר קדיש, אני אומר קדיש בנוסח שלי. וזה מקובל בכללי בית הכנסת. אבל מה? יש נימוסים. והנימוסים הם שבזמן שמישהו ממשיך עם הנוסח שלו, האחרים אינם נמשכים עם הנוסחים שלהם,
אלא ממתינים. אתה מבין על מה אני מדבר? כשאני אומר, ועצמך פוקני ויקרב משיחי, אז אלו שמתפללים ואומרים קדיש בנוסח האשכנזי, שותקים לרגע ולא ממשיכים הם מה, איפה שאנחנו נתייחד שוב, וממשיכים שוב ביחד. או שאם יש ספרדים שמתפללים ויש כאילו, ושמגיעים לקדיש במקום שלכם, יש למה רבה משמעיה, חיים וסבא וישועה ונחמה ושזה וכו' וכו', אז גם אנחנו ממתינים שיסיימו את הקטע שלהם, ואז אנחנו חוזרים ביחד להמשך. שזה לא תתגודדו. שבזמן שהם אומרים את הנוסח שלהם, אנחנו לא ממשיכים עם הנוסח שלנו, ולא מתחשבים בזולת. ואם כבר, על הנושא הזה של לא תתגודדו, היה מניטו אומר שמוזר מאוד שאלו שיסדו את הארגון שלהם כארגון מתחרה ומתנגד לציונות, החליטו להיקרא אגודת ישראל. אז כמובן שאגודת ישראל זה משם אגד, אבל האגד גם כן יש לו השורש בהתגודדות. טוב, סוגר סוגריים. גם אם יש בה המון יהודים, מה שהופך את ישראל לכלל הוא ארץ ישראל. הוא מצטט את המנחה בשבת, אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. מתי ישראל הוא גוי אחד? רק בארץ. המקור הוא בזוהר, ומרן הרב קוק הרבה דיבר על זה. גוי זה פוגש בארץ את היריבות של עשיו וישמעאל, את היריבות של עשיו וישמעאל, אשר כחתו ביניהם ברית. מאיפה נובעת הסכנה של עשיו? כל עוד עשיו היה עסוק רם עם בנשותיו הכנעניות, אין כל כך סכנה. הסכנה התגלתה כאשר חזר בתשובה כלפי אביו בלבד, כי חשב אז שהוא חזר להיות מועמד ראוי להיות ישראל. עד כאן בקטע הזה. האם יש שאלות? לא לקטע, רק מה שהרב התחיל לומר, שלגבי הרמב״ם, שאם יש 10 יהודים פה בארץ ישראל, אז מה, אז הם עכשיו סנהדרין? לא סנהדרין, כלל. הם קובעים בכלל התפזורת? הוא רק מציין שכאשר אנחנו מדברים כלל ישראל, זה הקהילה של ארץ ישראל. היהודים שבארץ ישראל, הם מהווים הכלל. והכמות לא משחקת כאן שום תפקיד. תראו, אנחנו נקרא ביחד את ההערה מה-66. ראה למשל את פירוש הרמב״ם למסכת הוריות א' א'. אלה אשר בזה המקום, דיינו ארץ ישראל, הם כל ישראל. ואין להשגיח ליוצאים ויוצאים מן הארץ. ראי גם דבריו למסכת בכורות ד' גלמל, שבני ארץ ישראל הם אשר נקראים קהל. והשם קראם כל קהל, ואפילו היו 10 אחדים. ואין חוששים למי שזולתם בחוצה לארץ, כמו שבארנו בהוריות. ראי משנה תורה, הלכות שגגות, י' ג' ב', אין משגיחין על יושבי חוצה לארץ, שאין קרוי קהל, אלא בני ארץ ישראל. והוריות ג' עמוד א', שמע מינה, הנה הוא דעיקרי קהל, אבל הנח,
שבחוץ על הארץ, לעיקרי קהל. דברים מפורשים אצל הרמב״ם, וגם בנוסח עצמו של, של הגמרא. לא, אנחנו צריכים, זה קצת קשור לסוציו-היסטוריה של עם ישראל, אבל זה חשוב כשהוא לעצמו. כל עוד שהיהודים בחוץ לארץ היו מכירים את עצמם, דבר שלא קיים כבר היום, אז הם ידעו שהם מהווים אוסף של יחידים, כאשר הם נפגשים לצורך תפילה או לימוד, אבל מבחינה אורגנית, הייתי אומר, הם אוסף של יחידים, שהגויים מתייחסים אליהם כקבוצה מיוחדת מכל מיני בחינות, בגלל יהדותם, בין אם היו בארצות ערב או בין אם היו בארצות נצרות. ולכן עיקרי הספרים שנכתבו במשך הדורות הם ספרים המדברים בעיקר אל היחיד. בין אם זה ספרי מוסר, בין אם זה ספרי אמונה, זה למשל, ספר כמו חובות הלבבות של בחיין פקודה, מדבר על היהודי כשהוא לעצמו, איך הוא צריך להתנהג. כשהרמב״ם כותב את מורה נבוכים, כדי לענות כביכול לשאלותיו של היהודי הנבוך, ולפתור לו בעיות אמוניות. היחיד אולי בדורו, באותה תקופה של ימי הביניים, שכותב מבחינת הכלל זה רבי יהודה הלוי. והוא חריג מהבחינה הזאת. כי גם סעדיה גאון, שהוא הראשון מחכמי ישראל שכתב ספר מחשבה בנוסף לפירושיו על התנ"ך, על התורה ועל תהילים, גם הספרים, זה רב סעדיה גאון. ואמונות ודעות, זה ספר שמברר מושגים אמוניים, אבל לא מדבר על הממד הכלל ישראלי. מי שאחרי רבי יהודה הלוי ימשיך את אותו הקו, זה המהר"ל. ואחרי המהר"ל זה הרב קוק. זה לא שאין עוד כאלו אחרים באמצע שיש להם התייחסויות מסוימות מהבחינה הזאת. השלה הקדוש, רבי צדוק הכהן מלובלין, בצדקת הצדיק בעיקר, בפחי צדיק. אבל החוט השני זה רבי יהודה הלוי, המהר"ל, הרב קוק. עוד שאלה? לא, רק שזה מעלה שאלות לגבי פרשת השבוע שדיברנו, ויקהל. אבל זה לא הנושא עכשיו.
אני מתאר לעצמי שאני מנחש למה אתה מתכוון, אבל כפי שאמרת, זה קשור, אבל זה... קצת צדדים מהבחינה הזאת. אני עובר קצת על ההערות. טוב, יש לכם הטקסט, אתם יכולים לקרוא את ההערות האלו, אז להיום אנחנו איך אומרים באנגלית, we call it a day. אנחנו מסיימים כאן, ו... תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.